אני נמצא בחפירות חניון גבעתי שבעיר דוד, בגן לאומי סובב חומות ירושלים. מתנהלות כאן חפירות ארכיאולוגיות בניהול אוניברסיטת תל אביב ורשות העתיקות. ואני מחזיק ביד חותם שכתוב עליו בכתב עברי קדום, שם של אדם עקר בן מתניהו. הוא התגלה כאן, בתוך החדר הזה, בתוך החורבן, נמצא מאוד מרגש ומאוד יחידאי, בטח שהוא מגיע בהקשר. זה לא מקרה שהחותם נמצא במבנה שנמצא כאן, אנחנו בעצם בשיפולים המערביים של שלוחת עיר דוד. החל מאמצע תקופת הברזל, איפשהו במאה השמינית לפני הספירה, המרחב הזה הופך למרחב המרכזי של העיר. אני נמצא עכשיו בתוך אחד החדרים של מבנה גדול מתקופת הברזל, המאה השביעית, שישית לפני הספירה, סוף ימי הבית הראשון. מבנה שחרב בחורבן אדיר. החדר שאנחנו עומדים בו התמלא כמעט לחלוטין בחורבן. המבנה הזה חרב בשריפה מאוד מאוד גדולה, ככל הנראה בשנת 586 לפני הספירה, בכיבוש הבבלי של ירושלים. ניתן לראות מאחוריי בעצם שכבה עבה מאוד של מפולות, שכוללת אבנים, ככל הנראה חלק מהקירות של הקומה השנייה, שברי כלי חרס, קורות עץ מפוחמות. גם מעוצמת הבנייה, גם מהגודל של המבנה וגם מהאיכות הגדולה מאוד של הפריטים שנמצאו בתוכו. מכל הדעות הללו אנחנו מסיקים שמדובר במבנה ציבור, אולי ביתו של אחד הפקידים החשובים בירושלים, אבל ללא ספק לא בבית מגורים רגיל. בין הממצאים הרבים שנמצאו בחדר הזה נמצאה גם בולה. נמצא קטן, אבל מאוד מאוד מעניין. אז זאת הבולה של נתן מלך, עבד המלך, ומהעובדה שיש כאן רק שם פרטי ותואר, אנחנו יכולים להסיק שהאיש הזה היה דמות די מפורסמת בירושלים של אמצע המאה השביעית לפני הספירה. השם נתן מלך הוא שם נדיר, שמופיע רק פעם אחת בכל התנ"ך, בספר מלכים ב', פרק כ"ג, פסוק 11, וישבת את הסוסים אשר נתנו מלכי יהודה לשמש מבו בית אדוני, ללשכת נתן מלך הסריס אשר בפרברים. עכשיו נשאלת שאלת מיליון הדולר. ואם אני מחזיקה ביד את הבולה האישית של אותו נתן מלך שמוזכר בספר מלכים ב', אז להגיד את זה בוודאות אני לא יכולה. אבל מה שאני כן יכולה להגיד זה שא', אנחנו מדברים על אותה תקופה של הבולה ושל הסיפור המקראי. ב', השם הוא נדיר. ודבר שלישי, התארים האלה, עבד המלך וסריס, יש להם משמעות מאוד דומה. וצירוף המקראים המיוחד הזה הוא בהחלט נדיר ומרגש. עיר דוד, כאן הכל התחיל.